הערב בסיפור האמיתי מול הפרות חמורות של זכויות האדם נגד מעצרים לא חוקיים, עינויים והוצאות להורג הארגון המוביל והמשפיע במאבק We are here because we want a different world אמנסטי, זכויות האדם, הערב 10:30 במציאות שבה העיתונות והתקשורת מכתיבות את קצב האירועים והרייטינג הוא הדבר העיקרי יש מקום שבודק את האמת שמאחורי הכותרות מתי גולן, דוקומדיה, מחר, אחרי מבט. הוא תוקף, הוא מרגיז, הוא משפיל, הוא לא מרפא. מייקל מור נגד הממסד האמריקני בתוכנית הכי נועזת בטלוויזיה. התוכנית שכובשת את אמריקה, עכשיו בערוץ הראשון. מייקל מור והאמת האיומה, מחר, 10:15. אחרי שפתחה את הסיבוב השני ברגל ימין, אלופת ישראל מתייצבת מול אלופת צרפת. שידור ישיר מיד אליהו, מכבי אליט תל אביב נגד פור אורטז, 5:30. עזוב, בוא נשאיר לו את העודף. אנחנו נהנים לזרוק כסף. למה דווקא במלון הזה? יכולנו ללכת למלון יותר יקר. למה שלא נשלם על כולם? אנחנו לארג'ים. בעלי מיליונר. אני אמרתי לו לפני שנסענו לחו"ל לקנות מטח רק בבנק הדואר, כי שם לא משלמים עמלה. אבל לא, הוא... רוטשילד! בפעם הבאה שאתם נוסעים לחו"ל, קנו מטח בבנק הדואר, בלי לשלם עמלה. רוטשילד! עשרים מיליון שקלים בלוטו. ערב טוב, ערב של 20 מיליון שקלים בהגרלת הלוטו השבועית, ערב של התגשמות של חלומות רבים. לא אלאה אתכם בדיבורים, כי כולכם רוצים ודאי לדעת מה היו המספרים, אז בואו וניגש ישר להגרלה. ערב טוב לוועדה המפקחת על ההגרלות, בואו יחד ניגש לשחרר את הכדורים. האצבע מוכנה? מוכנה. אתם מוכנים? מוכנים. שיהיה לכולם בהצלחה, הנה הכדורים יוצאים לדרכם. הגרלת הלוטו השבועית יצאה לדרכה ובאמתחתה 20 מיליון שקלים חדשים שיהיה לכולם בהצלחה. אנחנו ממתינים לכדור הראשון שמיד ירד אלינו. הנה המספר הראשון כבר יורד, המספר הראשון להערב הוא 4. 4 זהו המספר הראשון. כדור שני בהגרלת הלוטו השבועית נוחת והמספר השני להערב הוא 1. הגרלה מספר 1, מספר 2 הוא 1. כדור שלישי בהגרלת הלוטו השבועית נוחת והמספר השלישי להערב הוא 37. 37 זהו השלישי. עברנו את מחצית הדרך, 20 מיליון שקלים עדיין בקופה. כדור רביעי נוחת והמספר הרביעי להערב הוא 14. 14 זהו המספר הרביעי. הנה הכדור החמישי והמספר החמישי להערב הוא 34. 34 זהו המספר החמישי. כדור שישי ואחרון נוחת והמספר השישי להערב הוא 22. שישה מספרים, 20 מיליון שקלים, והמספר הנוסף הוא 21. 21 זהו המספר הנוסף, ואלה התוצאות שעלו הערב בהגרלת הלוטו השבועית, כשהפרס עומד על 20 מיליון שקלים חדשים. 4, 1, 37, 14, 34, 22 והנוסף 21. אני חוזרת שוב. 4, 1, 37, 14, 34, 22 והנוסף 21. ברכות לזוכה, ברכות לזוכה, ברכות מי ייתן ויהיו לזוכים הרבים שתפסו פייס. תמה הגרלת הלוטו צופים יקרים, אנחנו עוברים ישירות להגרלת הבול. הבול, המשחקון החדש של משחק הלוטו. בבול כל רביעי זוכה והפרס הראשון עומד על 20,000 שקלים. בואו ניגש לשחרר את הכדורים שיהיה לכולם בהצלחה גם בהגרלת הבול. הגרלת הבול יצאה לדרכה, ובעוד שניות נדע מה היו התוצאות שעלו הערב בהגרלת הבול. כן, ואלה התוצאות שעלו הערב בהגרלת הבול, אנא רשמו אותם. 4, 5, 4, 6, 2, 3. אני חוזרת שוב. 4, 5, 4,
6, 2, 3. אלה התוצאות שעלו הערב בהגרלת הבול. ברכות לזוכים בהגרלת הבול, ברכות גם לזוכים בהגרלת הלוטו. ואנחנו רוצים להודות לכל האנשים שממלאים לוטו. תודה רבה לכם. בזכותכם אנחנו מצליחים להגשים את חלומם של דור המחר. עד כאן ההגרלות לערב. להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה שעה. תודה. יום אחד זה יקרה. ביל גייטס הציע לי 50 מיליון דולר. 50 מיליון? מה, הוא לא יודע? בלי התוכנה שלי לא תהיה לו שום תקשורת לוויינים. 5 שניות לסיום. הכדור אצל מייקל ג'ורדן. כל הקהל על הרגליים. מייקל פורץ לעבר הסל. מייקל מתרומם. יום יבוא. שקט יסתרר באולם, והכרוז יציג אותי. הישר ממועדון בלונות, לאחר סיבוב הופעות בפריז וניו יורק, קבלו את ענק הג'אז יניב מג'יק שחר. הרבה חלומות התגשמו בקרוב, בזכות הפיס.